שלום לכולם, כאן אמיר שפר, מטפל ברפואה סינית בפציעות ספורט ובעיות אורתופדיות. בסרטון הזה אני אדגים לכם כמה תרגילים להגמשה ושחרור של שריר מותן כסל או האילופסואס. דיברתי עליו כמה פעמים בעבר, אבל הפעם זו פעם הראשונה שאני מראה תרגילים ממש לשחרור שלו, אז תהנו. תזכורת קצרה לשריר האילופסואס, שריר בעצם קבוצת שרירים. מותן כסל, הם מתחילים בחלק הפנימי של החוליות, כמו שאתם רואים כאן, ומתקבצים ועוברים דרך האגן, מתחברים לעצם האגן ובסוף לחלק הפנימי של מפרק הירך. זה שריר מאוד חשוב, שבעצם אחראי על פעולות כמו קימה מישיבה לעמידה, הליכה, ריצה, וכשהוא נמתח או נהיה מודלק או מקובץ, הוא יכול לגרום לבעיות, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים להכניס קצת מוביליטי בשריר הזה. אז בואו נתחיל. בגדול הפעולה של השריר זה להרים את רגל קדימה, אז אנחנו נרצה בעצם לעשות איזה שהם תנועות קדימה ואחורה, קצת לחמם את האזור על ידי ניעות קדימה ואחורה של הרגל. אז נראה את זה קודם ככה ואחר כך דרך הצד. אנחנו פשוט עומדים, אפשר לאחוז במשהו ומטלטלים את הרגל קדימה ואחורה. אני לא עושה את זה חזק, אני לא רוצה לעשות את זה בצורה חזקה כזאת, ואני רוצה ממש שהתנועה תהיה רכה, רק כדי ליצור איזושהי תנועתיות בשריר, קדימה ואחורה. את כל התרגילים אגב אפשר לעשות את שתי הרגליים, אפשר לשים דגש על הרגל שיותר כואבת. המטרה היא לחמם את כל האזור הזה של הפסורס. התרגיל השני, אנחנו נעשה וריאציות שונות של מכרה. אז אנחנו נתחיל במכרה קטן, לא צריך לעשות מכרה גדול, ניקח את הרגל הבריאה קדימה, הרגל הכואבת אחורה, נמרים את העקב. שימו לב, אני בעצם רוצה לעשות ממש חצי מכרה, מכרה קטן. אני מוריד את האגן כלפי מטה ויוצר בעצם בצורה כזאת עם מתיחה ושחרור של הפסואס. עם מבט מהצד, שימו לב, המכרה הוא לא עמוק, אני רק רוצה לחמם על ידי הורדה של האגן למטה ולמעלה. עוד וריאציה של מכרה דינמי, אנחנו נעשה סוג של מאונטן קליימבר. אני לוקח את הרגל הבריאה קדימה והרגל הכואבת אחורה, מכניס, יורד ממש נמוך, מכניס את הידיים בחלק הפנימי של הברך, ואז שימו לב, אני מוריד את האגן, עושה ניעות של האגן כלפי מטה. אני לא נשאר במתיחה סטטית, אלא עושה את הניעות האלה. אפשר לעשות 30 כאלה, כמה שאתם רוצים. ולאחר שסיימתי, אפשר להעמיק עוד יותר את המתיחה, את הווריאציה הנוספת, להוריד את הברך. שימו לב, אני לוקח את האגן גם קדימה ולמטה, ואני יכול גם לעשות חימום דינמי לשני הצדדים, לעשות נניח 5-6 חזרות בכל רגל ולהחליף, לעשות ממש את מאונטן קליימברס. התרגיל הבא הוא גם סוג של מכרה. אני יורד אבל למטה עד הסוף, בערך על הרצפה, 90 מעלות ברגל השנייה, ושימו לב, הגוף כבר חם, אני יכול כבר ממש לעשות מתיחה עמוקה. שימו לב, אני לא לוקח את הגב קדימה, מה שאני רוצה לקחת זה ליישר את האגן ולקחת את האגן קדימה ולמטה, תנועה בעצם גם קדימה וגם למטה. אני לא לוקח את הגב קדימה, אלא רק את האגן, ואחרי שחיממתי מספר פעמים אני יכול להרים גם את היד בצד של הרגל האחורית. אני בעצם מגביר את המתיחה, יוצר בעצם מתיחה והרפאיה לכל השרשרת האנטומית. נראה לכם את זה גם מהכיוון הזה, שימו לב, האגן קדימה, מרים יד ועושה את המתיחה הדינמית. התרגיל הבא, ישיבה בסקוט נמוך, אוקיי, אז אתם צריכים לשבת על העקבים, ואני עושה בעצם הורדה של ברך סימולטנית, פעם ברך ימין, פעם ברך שמאל. בעצם התרגיל הזה הוא לא קלאסי לפסואס, הוא גם בעצם מותח ומשחרר את הארבע ראשי, אבל הארבע ראשי והפסואס עובדים ביחד, ולכן חשוב לעשות גם את זה. תרגיל אחרון, אנחנו נעזר בספסל, או מיטה, או קופסה אפילו. הספסל שיש לי פה בפארק הוא קצת נמוך, אז קחו בחשבון שאולי תצטרכו משהו יותר גבוה. בעצם מה שאני עושה זה גם עוד פעם סוג של מכרה, אני שם את הרגל הכואבת על הספסל ולוקח את הרגל הקדמית קדימה. עדיף להניח את הכף רגל ככה, ואז אני עוד פעם רוצה שהאגן יהיה ישר, ואני מוריד את האגן כלפי מטה. שוב, הספסל הזה הוא נמוך, זה דמיינוי שהוא יותר גבוה. בבית תנסו למצוא משהו בעצם בטווח שאתם יכולים, נראה את זה גם מקדימה, האגן חייב להיות מסובב קדימה, ואני מוריד בעצם את האגן שלי כלפי מטה, ועושה גם פה 30 חזרות.
אוקיי, חבר'ה, כל התרגילים שהראיתי בעצם בסרטון עד עכשיו זה תרגילים לחימום. כלומר, אם אתם לפני פעילות גופנית, אתם יכולים לעשות אותם, כי זה בעצם מתיחות דינמיות. אבל אם אתם אחראים או אתם רוצים להעריך את השריר, או למנוג קיבוץ שלו או התקצרות שלו, אז אנחנו נעשה את אותם שלושה תרגילים עיקריים, אבל כמתיחה סטטית. אז אם זה היה המכרה הנמוך עם הידיים על הרצפה, אז אנחנו בעצם מורידים את האגן ומשתעים פה חצי דקה, דקה, אפשר אפילו יותר, כמה שאתם מרגישים שצריך. ואם זה התרגיל עם החצי מכרה, עם הרמה של היד צידה, למעלה סליחה, אז גם זה אנחנו עושים בצורה סטטית. והתרגיל האחרון עם הספסל, מכרה על ספסל, אנחנו עושים גם אותו סטטי, אנחנו יכולים לשתות כאן חצי דקה, דקה, כמה שאנחנו רוצים. ואני מזכיר, לפני אימון אנחנו עושים מתיחות דינמיות, ואחרי אימון אנחנו עושים מתיחות סטטיות, וזה הכל. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים.